היי, אז לפני שנה בערך עברתי תאונת דרכים, ובעקבות התאונת דרכים הזאת גילו לי 2 פריצות דיסק, ובמהלך השנה עברתי מלא טיפולים של פיזיותרפיה ומלא משככי כאבים ומלא בדיקות, ושום דבר לא באמת עזר לי ולא הרגיע לי את הכאב. בחג האחרון קיבלתי התקף כאבים שלא קיבלתי בחיים שלי, ולא ידעתי כל כך מה לעשות, ואוהד בא והביא לי את המדבקה X39, וישר אחרי חצי שעה נעלמו לי הכאבים ולא חשבתי בכלל, חשבתי שזה סתם, וזה פשוט היה מדהים, וזה החזיר אותי להיות חדשה, בלי כאבים למשך כל היום, פשוט השפיע עליי מדהים. וזהו, וזה פשוט מטורף.